אם מישהו מכם שואל, איך אני יודע שכל הניסים האלה שכתובים בתורה באמת קרו? התשובה, הסיבה שזה כתוב בתורה, שמשה הביא את התורה לעם, אף אחד לא היה מסכים לקבל את התורה לפני שביררו מה כתוב שם, נכון? מסתכלים עכשיו, קוראים. הוא אומר לי לשמור שבת, אתה אומר לי לתת צדקה, אתה אומר לי לאכול רק את האוכל הזה ולא את האוכל הזה, אתה אומר לי עם זאת מותר לך להתחתן, עם זאת אסור. אתה אומר לי הרבה דברים שהם לא נוחים לי. איזה סיבה יש לי לקבל את כל מה שאתה אומר לי? הוכחה. רק הוכחה, נכון? שאתה באמת קיבלת את זה מבורא עולם. אני לא רוצה לבזבז את כל חיי לריק. איזה הוכחה יש לי שבאמת קיבלת את זה מבורא עולם? אתה מתאר לי פה בספר כל מה שקרה לי במצרים בשנה האחרונה. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, כל מה שהיה שם, הרבה, חושך, מכת בכורות. אתה מתאר לי את יציאת מצרים, הייתי שם, ראיתי את זה במו עיניי. אתה מתאר לי שנופל עליי מן ואני אוסף אותו מהרצפה ואוכל וצפיחית בדבש, נכון? זה קורה. כל מה שאתה כותב לי פה בעצם קרה לי. אם אחד מהניסים האלה שכתבת פה בספר באמת לא קראו, סתם צ'יזבט המצאת. אתה יכול להמציא עליי צ'יזבטים שקראו לי? אתה יכול להמציא לי צ'יזבטים שקראו לך במקום אחר שלא הייתי שם. ואתה מספר לי ואני עכשיו יכול להאמין או לא להאמין. אבל אתה לא יכול להמציא עליי צ'יזבטים ולהגיד לי תודה שזה קרה, אם זה באמת לא קרה. נכון? אם אתה מביא לי עכשיו ספר ואתה אומר אתמול בשעה 6 בערב שיחקת עם החוטים של האקווריום ועמדת להתחשמל ואני הזזתי לך את היד ובגלל זה החוט נגע בברזל והתמונה נשרפה. אם לא הייתי מזיז לך את היד היית עכשיו מת. אני יכול לבוא ולהגיד לך את זה אם זה באמת לא קרה לך אתמול בבית? אני יכול להגיד לך כזה דבר או לא? אני יכול לשכנע אותך שאתמול התמונה אצלך בבית נשרפה ובגלל שהיה שם חוט ואני הזזתי לך את היד אם זה באמת לא קרה? איך אני יכול לשכנע אותך כזה דבר? איך אתה תאמין לי? הרי אתה יודע שזה לא קרה, אתה יודע שאני משקר. אז איך אתה תאמין לי שאני נביא השם? שאני מספר לך דברים שאתה יודע שהם שקר? אני רק יכול להגיד לך מה שבאמת קרה לך. אז אם אני אומר לך יורד לך מן כל יום, חייב שירד. אם אני אומר לך פתחו לך את הים ועברת ואלה שרדפו אחריך טבעו, זה חייב שזה קרה. אם אני אומר לך כל בכור במצרים נפל ומת, חייב שזה קרה. אם אני אומר לך שמעת את הקול של הקדוש ברוך הוא מדבר מההר, חייב ששמעת. איך אני יכול לשכנע אותך ששמעת בדבר שלא היה? הבנתם? זה הרבה לא חושבים, מערערים על התורה, מתווכחים. מה אתה מתווכח, טיפש מטופש? תפעיל את הראש שלך רבע דקה. יש כאן מעל 100 ניסים פה בתורה. עם שלם היה מסכים לשעבד את עצמו לספר הוראות שמביא איזה מישהו סתם מההר, בלי שהוא יוכיח קודם כל שהוא קיבל את זה מבורא עולם, ועוד שהם קוראים את כל הדברים האלה שלכאורה הם צ'יזבטים,